נציב יום לעילוי נשמת סלליש בת בזטו, מנוחתה עדן. אנחנו עכשיו בחילול השם אחד, דוחה 100 תפילות, חלק ט'. בספר רבי משה פיינשטיין מסופר על מדרגתו הגבוהה בחששו מחילול השם. הסכין את עצמו ולא נטש משרת רבנות ברוסיה בזמן סטלין. בשנת תר"צ נחשפו יהודי לובן לדיכוי הדת, וזה היה אורח חייהם גם בחלקים אחרים של רוסיה. חדרים ובתי הכנסת העיקריים נסגרו. מס כבד הוטל על יבוא תשמישי קדושה. וכיוון שיהודים סבלו ממצב כלכלי קשה, נאלצו אנשי לובן בארבע עיירות סמוכות להשתתף בקניית לולב אחד. כל התושבים קיימו מצוות ארבעת המינים בהגבהה בלבד, לבד מחמשת רבני הערים שקיימו גם נענועים. אחר סוכות שמרו את הלולב בזהירות לשנה הבאה. הקומוניסטים הטילו מיסים מיוחדים על הרבנים לאלץ אותם להתפטר. רבים נכנעו ונטשו את המשרות. אלה שלא עשו כן שילמו מחיר שהיה כבד. הרבי מלובביץ' רבי יוסף יצחק שניאורסון בילה תקופה מסוימת במאסר ואחר כך גורש מן המדינה. רבי יחזקאל אברמסקי נשפט בשנת תר"צ ונידון לעבודת כפייה בסיביר, וריצה 2 מתוך גזר דינו עד ששוחרר בהתערבות חיצונית. רבנים אחרים נעצרו ועונו. רבים נעלמו ועקבותיהם לא נודעו. ולמרות כל זאת, רבי משה פיינשטיין, שטעם את הטעם המר של הדיכוי הסובייטי, נשאר כרבה של לובן, עד שעזב את העיר לדרכו לאמריקה בשנת תרצו. כל פעם שהתפטר רב מהכהונה, העיתונות הקומוניסטית יצאה בכותרות מרעישות שעוד רב גילה סוף סוף את האור האמיתי. והרב משה פיינשטיין ראה בכך חילול השם ברבים, וחש שאסור לו להתפטר מהמשרה גם אם יסכן את חייו. כשחתנו נאלץ על ידי השלטונות להפסיק להיות שוחט, למד הרב משה פיינשטיין שחיטה והחל לשחוט עבור בני העיר, והמשיך ללמד את בני הקהילה גמרא, כשהוא מעורר ומעודד אותם להישאר חזקים באמונתם ולהיזהר בכל המצוות חרף הרדיפות. לאחר שנים רבות, בעת לימוד מסכת כריתות, נזכר רב משה בתוך געגועים. זה היה הדף האחרון שלמדתי עם אנשי לובן. מסירות נפש ממש, לא בכדי אנשים זוכים להיות גדולי עולם. הרב זלמן סורוצקין נסע פעם ברכבת לנוברדוק לצורך הצלת נפשות ביחד עם רב אחר. בדרך התחוללה סופת שלגים והרכבת פילסה דרכה באיטיות. לא חלפה שעה קלה והרכבת נעצרה.
הזמינו מפלסת שלג מיוחדת לפנות את השלג מן הפסים, ויצאו לדרך בתקווה להגיע מהרה. ושוב סופה עזה, ושוב הרכבת מתנהלת בעצלתיים ועוצרת מפעם לפעם. השעות נקפו, כניסת השבת קרבה, ונובהרדוק עדיין רחוקה. הרב העיר באוזני הרב זלמן סורוצקין שהתחנה הקרובה עודנה רחוקה מכאן. אין ברירה, נהיה מוכרחים להישאר ברכבת עד שנגיע לתחנה הבאה. פיקוח נפש לרדת בסופת שלגים באמצע הדרך. ייתכן, השיב הרב סורוצקין, אבל אני לא מסוגל ליטול על שכמי אחריות לחילול השם העצום שיגרם שיראו שני רבנים יורדים מקרון רכבת ביום שבת קודש. השקיף רבי זלמן מבעד לחלון הרכבת, פתיתי השלג היורדים הקשו את הראייה, אבל הבחין בבתים רחוקים. יש מקום יישוב לא רחוק מכאן. מיהר אל הכרטיסן, אמר לו, אתה רוצה בקבוק יין שרף? העיניים שלו נצצו. אמר לו, אז תעצור את הרכבת שנוכל לרדת כאן. רוח מקפיאה קיבלה את פניהם של הרבנים שירדו מהרכבת, בוססו בשלג הטובעני, פתיתי השלג התרבו, החשיכה התעבתה, הלילה החל לרדת, והם מתקדמים אט אט לאורות הקלושים שמנצנצים מרחוק. נדפוק על הדלת של הבית הראשון ונראה. נשבות בבית של גוי, במוצאי שבת נמשיך בדרכנו. העיקר שיהיה לנו גג וקירות להגן על הגוף מהשלג והקור המקפיא. והנה לפניהם בית, קרני אור בוקעות מהחלון. כשהתקרבו לבית הביטו מבעד לחלון והופתעו. האור שנצנץ לעברם נרות שבת. אותה שבת של מניעת חילול השם. שבתו השניים לא בבית של גוי, אלא בבית של יהודי מוקיר תורה. נו, כמה אנשים מסוגלים לעשות דברים כאלה, לסכן את חייהם בשביל למנוע חילול השם, שמא יאמרו אנשים שרבנים ירדו בשבת מרכבת. בספר ברכת אברהם על התורה פרשת אמור, מביא מעשה ששמע על הגרד פוברסקי זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת פונוביץ'. היה לו ניתוח בעת זקנותו, והיה צריך לומר את גילו, מפני שלפי מספר השנים היו צריכים לשנות את חומר ההרדמה. לפי הגיל נותנים את כמות ההרדמה. בפספורט שלו התאריך לידה היה מזויף, מפני סכנת נפשות שלהצלתו היה צריך לשנות בכמה שנים, ולא הרשה לילדים שלו לגלות לרופא המרדים את הגיל האמיתי, מפני חילול השם, שהרופא ישמע שראש ישיבה זייף פספורט. אז הוא סיכן את חייו, כי נתנו לו מנת הרדמה לפי הגיל הלא נכון, וההפרש היה שנים רבות, שזה משמעותי. אבל אם הוא יגיד לו תגיל בהפך ממה שכתוב בפספורט, יהיה חילול השם. יגידו, מה זה, ראש ישיבה מזייף פספורטים? לזייף את הפספורט זייפו בשביל פיקוח נפש, להציל אותו. מסופר על ראש ישיבת פורת יוסף, הגאון הרב יהודה צדקה זכר צדיק ברכה, היה שוקל בפלס כל תנועה ופעולה ממעשיו, ומדקדק בכל הליכותיו,
האם ירבה כבוד שמיים או להפך? כל יום בצהריים רגיל לשכב ולנוח מספר דקות, להחליף כוח, להתרענן מעמלו שהיה ללא הפוגה מהשמורת הבוקר. כשהיה מזדמן לביתו בעל מלאכה כדי לבצע תיקונים שונים, הוא נמנע מלנוח באותו יום. למה? חושש מפני חילול השם. יאמר בעל המלאכה, חכם יהודה יש לו פנאי, שוכב לישון באמצע היום ואני עובד כל היום בלי הפסקה? אז יש חשש לחילול השם, הוא לא ינח באותו יום. עד כמה היו הגדולים מוותרים על הכל, ובפרט שלא יהיה חילול השם? נשמע מהמעשה הבא. אחד מעשירי העיר סלוצק ערך חגיגת פאר והדר למלות 13 שנים לבנו. שכר כרכרה מפוארת, נסע לביתו של הרב הגאון יוסף דוב סולובייצ'יק, רב העיר, להביא אותו לשמחה. כשהגיע לבית הרב, הזמין את הרב בכל הכבוד הראוי, והרב שואל, באיזה עניין ידרוש חתן הבר מצווה? באיזה עניין? העשיר נבוך. חתן הבר מצווה לא ידרוש כלל. הרב לא מבין שהזמנים השתנו. כעת לא נוהגים לדרוש. חתן בר מצווה שאינו דורש דברי תורה בשמחתו, הרי החגיגה מושב לצים. לפיכך אני לא מוכן לבוא. באותו מעמד נכח גם אחד מפשוטי העיר, שגם בנו הגיע באותו יום למצוות, אבל הוא בא רק להתברך, לקבל ברכה. וששמע את דברי הרב, העיז ואמר, אולי יועיל רבנו להשתתף בשמחת הבר מצווה של בני, הוא לומד תורה וגם ידרוש לרגל המאורע. אליך אני אבוא, אמר הרב, ותוך כדי דיבור לבש את המעיל ללכת. העשיר פנה לרב שוב והתחנן, כבוד הרב, קהל רב מחכה, מה אני אגיד להם? תאמר להם שאני לא בא לשמחת בר מצווה, שאין בדעתו של החתן לומר דברי תורה. העשיר חזר מבויש, סיפר לאורחים את אשר אירע בבית הרב. חבריו העשירים התרכזו מאוד על הרב, ובחוצפתם הרבה החליטו להתנקם בו, והעבירו אזהרה בעיר שלא יהין אדם להשכיר דירה לרב, והעובר על אזהרה זו יענש בכל חומר הדין. למחרת בעל הבית בא אל הרב ובקול רועד סיפר שמאיימים עליו שאם הוא לא יוציא את הרב מביתו ינזק. אל תדאג, אמר לו הרב, אני יוצא מרצוני. עזב הרב את הדירה ונשאר ללא קורת גג. הדבר נודע למושל העיר הגוי, שהעריך מאוד את הרב, שלח מיד להודיע לרב שהוא נותן לו בחינם דירת פאר עם 10 חדרים. שקל הרב את הדבר והחליט לא להיעתר להצעתו של מושל העיר, כי יש בכך חילול השם. קם ועזב את העיר לצמיתות. שמעתם? להעמיד את האמת, לנסה אותה ולהשפיל את כיתות השקר. מספרים על הרב דוב בריש ויידנפלד, הגאון מצ'יבין, זכר צדיק ברכה,
היו באים אצלו בחורים וגם ילדים להיבחן בכל שבוע. פעם אחת, אחרי סעודת שבת בצהריים, עלה לשכב לנוח קצת. באותו זמן הגיע ילד קטן דופק בדלת, ודפק שוב ושוב ושוב עד שהעיר את הרב. הרב פתח את הדלת, שאל, כן, מה כבודו רוצה? להיבחן. הרב בחן אותו בשמחה ובמאור פנים. כשגמר אמר לילד בלשון רכה, דע לך, פעם הבאה אם דופקים בדלת של מישהו ולא עונים, סימן שאנשים בפנים הלכו לנוח קצת ואולי ישנים. הילד הסתכל על הרב בתמיהה ושאל אותו בהתפעלות, מה? הרב מצ'יבין ישן בשבת באמצע היום? מה? הרב לא לומד כל הזמן? הרב התפעל מתגובתו של הילד והחליט, מאותו יום והלאה לא ינוח יותר באמצע השבת, שמא יבוא ילד וירצה להיבחן ולא יבין שהרב הלך לנוח. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גרשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך ירבו להם תורה ומצוות. שנה אמור אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.